אתמול נחשפתי, מישהו סיפר לי איזה סיפור וגם הראה לי איזה תמונה, שברה את ליבי. אני לא מצליח להבין איך המדינה לא רועדת, איך המדינה לא מזועזעת, איך כולם ממשיכים בסדר יומם כרגיל. נער בן 13, חגג בר מצווה לפני כמה שבועות, לפני כמה חודשים, מרעננה, אל רועי בן שבת, בעוונות הרבים, התאבד. קודם כל, איך ילד בגיל הזה בכלל מבין את המושג הזה? ולמה הוא עשה את זה? שיגידו שהתאבד, שיגידו שנרצח. למה הוא עשה את זה? כי הציקו לו בבית הספר. אתה לא שווה כלום, מציקים לו, משפילים אותו, בועטים בו, יורקים עליו, מקללים אותו. אם, לא יודע, מישהו ראה את התמונה שלו, אני ראיתי ירדו לי דמעות. איזה ילד יפה. איזה תואר, איזה פנים, איזה... ואני שואל אתכם שאלה. איך מערכת החינוך לא פותחת השבוע? אין לימודים. 10 שעות שיתחנו לילדים את המוח. מה זה ואהבת לך כמוך? מה זה חרם על ילד? איך ממשיכים כרגיל? איך המדינה לא מזדעזעת? איך כולם ממשיכים לדבר על שטויות? בעד הרפורמה, לא בעד הרפורמה, כל מיני קשקוש. תגידו לי, השתגענו? איפה כל ההורים? בשלנו השער הגדול הזה. הורים חייבים לחנך את הילדים בבית. אני אגיד לכם את האמת, אני אומר את זה כדי שכולנו נתחזק, כולנו נעשה ככה. אני את הילדים שלי מחנך בבית. אתם רואים איזה ילד חלש בכיתה, ילדה חלשה בכיתה, אתם תהיו חברים שלהם. תאהבו אותם, תקרבו אותם. לא להסתכל מה אחרים אומרים. ילדים הם המחזר מאוד. אבל זה מתחיל אצל ההורים. יש כאלה אומרים, לא, העיקר שהילד שלי מקובל כפרה עליו, ומשים דורה שאני אמות עליו, אני אמות עליה, העיקר שאלה אוהבים אותו, טוב, לא, מה זה ומה עם אחרים? היום זה הילד של אחרים, מחר זה ילד שלך. איך יכול להיות שהורים לא נותנים דגש? יש תמיד ילדים וילדות חלשים בחברה. והיום, בעוונות הרבים, עם כל הטלפונים שיש, הקבוצות וואטסאפ, תופסים איזה ילד ועושים אותו שעיר לעזאזל. ילד בן 13. אני, אם הייתי יודע את זה לפני, הייתי נוסע אליהם בשבעה להורים. רק להזדהות, להוריד איתם דמעות ביחד. ואם זה בן ששולח יד בנפשו, ילד שלא מבין כלום מהחיים שלו. למה? כי קצה כבר נפשו, הנפש שלו לא יכלה לסבול את כל זה. איך אנחנו ממשיכים כרגיל? איך אנחנו ממשיכים כאילו כלום לא קרה, ריבון העולמים? איך ממשיכים להפגין על שטויות? איך ממשיכים לצעוק על שטויות במיץ עגבניות? נפש של ילד יהודי שצריך להקים בית בישראל, להביא בנים, בנות. משאיר עכשיו הורים עם נפש פצועה, עם לב קרוע לגזרים. ואנחנו צריכים להתעורר, כי אם לא נתעורר אנחנו ולא נתאפס, אנחנו על עצמנו חס וחלילה, זה יכול לקרות באזור שלנו. יש לכם ילדים? אתם תחנכו אותם בבית. לאהוב כל אחד, לחבק כל אחד, לקרב כל אחד, ואם יש איזה ילד או ילדה חלשים בחברה, תחדירו בילדים שלכם, אתם תהיו החברים שלהם, גם נגד כולם, אתם תהיו בסדר. אני אחת הבנות שלי לפני שנים, באה אמרה לי איזה יום, בבכי, כי הרגלתי ככה את הילדים שלי, אמרה לי, אבא, יש איזה ילדה בכיתה, היא לא נרשמה לטיול השנתי, אני יודעת, אין להם כסף. אמרתי לה, לכי למנהלת כפרה, אני משלם את כל הטיול. היא הלכה למנהלת, המנהלת התקשרה לאשתי, שהיא מתפעלת מהבת, שהיא ככה חשבה, אבל היא אמרה לה, תקשיבי, אתמול ככה היא אומרת לאשתי, הגיעו יותר מחצי כיתה של בנות, כל אחת באופן נפרד, הרבה שלי מוכן לשלם את הטיול לילדה, תוציאו את הילדה. והמנהלת בדמעות, אומרת, תראה מה זה. איך הבנות, בלי שנדבר, בלי כלום, איך הבנות קלטו, ילדות קטנות, קלטו את הסיטואציה הזאת, וכל אחד בא להורים שלה ובכתה. זה ההבדל בין חינוך חילוני לבין חינוך תורני. בחינוך תורני, לא שהכל מושלם, אבל פי מיליון או פי מיליארד יותר טוב. מחנכים מה זה ואהבת לך כמוך, מחנכים מה זה להחזיק את החלש, מה זה לאהוב כל אחד. את מי מעניין עכשיו מתמטיקה, אנגלית, היסטוריה, טעמים או לא יודע מה, בשבוע כזה? היה צריך להפסיק לסגור את כל בתי הספר. אין, לא לומדים.
תעשו להם תוכניות העשרה, תעשו להם שיחות, תביאו פסיכולוגים. אני הייתי לוקח את כל הילדים לאוהל של ההורים, שיראו איך ההורים עכשיו יושבים ובוכים ומתייסרים, ובאיזה כאב הם חיים על מה שהוללו לילד שלהם. והעולם ממשיך כמנהגו. תקרא, אנשים מעלים פוסטים, נקרא הלב, נשבר הלב לרסיסים וממשיכים קדימה. מה זה נשבר הלב לרסיסים? כל אחד ואחד, אלה ששומעים, אלה שרואים, שיתחיל להכניס לו למוח, לחנך את הבנים ואת הבנות שלו, לאהוב כל אחד, ולהתעניין ולשאול, יש איזה ילד בכיתה שלא מקרבים אותו, שעושים עליו חרם, יש איזה ילדה שעושים עליה חרם, מה פתאום, אתה לא תשתתף, את לא תשתתי, תזמין את הילד הזה אלינו, תזמין את הילד הזה אלינו, שיוכל פה צהריים, שיהיה פה, שישחק איתך, אתה תהיה עם יד על הדופק בתור אבא, ככה אתה תנחיל לילדים שלך ערכים, כי מי שלא ינחיל להם ערכים, הילדים האלה ייצאו חס וחלילה חס ושלום, ייצאו בהמות הם ייצאו, ייצאו אכזרים, שלא באשמתם, ושלא בטובתם, אבל אנחנו ההורים צריכים לחנך את הילדים שלנו, ואנחנו צריכים להטביע בהם אשרי הגבר, אשר יפתח בהשם, גבר, ראשי תיבות, שלושת הסימנים של עם ישראל, גומלי חסדים, ביישנים ורחמנים, ואם אנחנו לא נגרום לילדים שלנו להיות ביישנים, גומלי חסדים ורחמנים, אז חס וחלילה חס ושלום, היא מזרע היהודים, אם אנחנו מזרע היהודים, זה מה שצריך ללוות אותנו, ולכן שחס וחלילה חס ושלום, את הילד הזה לא ניתן כבר להחזיר. כל הכאב והצער גדול מאוד, אני רק חושב על ההורים, הלב שלי מתפלץ, סבתא, סבא, משפחה, אחים, אחיות, כאב שאין לו, אין לו סוף. אבל לפחות אנחנו נדאג שזה לא כל אחד בביתו, בשכונתו, בקרבתו, במשפחתו, בשכונתו, ידאג שלא יהיו עוד מקרים כאלה חס וחלילה. שהמוות הזה לא יהיה לחינם, וחס וחלילה חס ושלום יצטרך להגיד עוד פעם דברים כאלה בנושאים האלה. ושהדברים, כל השיעור תורה שאמרנו, הכל יהיו לנשמתו, אצטלה ומלבוש, יהיו נשמת הילד המתוק הזה. שהקדוש ברוך הוא ייתן להורים שלו כוח, בעזרת השם, לעבור את כל התקופה הקשה הזאת.